אותי הדליפה של ההודיון מלמעלה. אתה התרגלת לזה כבר, לא? בוקר טוב. בוקר טוב. 247 שנים. עד אז בירושלים היה שלטון די יציב של חשמונאי הורקנוס השני, שהוא נקנה בעצם בסופו של דבר בכוח הרומאים. היה סיפור שאולי אתם מכירים, אולי לא, ששני אחים חשמונאים רבו, הורקנוס ואריסטובולוס, ובנים של אלכסנדר ינאי ושלום ציון המלכה ששלטה 9 שנים, והם רבו ביניהם. המבוגר יותר, הורקנוס, היה איש כנראה חלש אופי. בוקר אור. הצעיר והקנאי היה אריסטובולוס. אז כשהתקרב פומפיוס, אחרי שהאימא שלהם מתה, התקרב פומפיוס לאזור, אז שניהם שלחו משלחות, יאללה, תפריד בינינו. תסדר את העניינים, תקבע מי צודק. אז והוא פסק לטובת הבכור. אחרי בערך 6 שנים שהצעיר עשה שריר ולקח בכוח מהבכור את המלוכה והכהונה הגדולה, אז תמיד הלך אז ביחד. אז פומפיוס פסק לטובת הבכור, זה חזר לידי, הכהונה הגדולה חזרה לידי הבכור, והוא כבר לא יכול להיות מלך, כי הרומאים הם הסוברנים, אז הוא היה מושל, קראו לזה תנ"ך, זה לא משנה השם. אבל בכל אופן הוא שלט 23 שנים, כשמי שנתן לו את הגב או הגיבוי, בפועל היה אנטיפטרוס, אבא של הורדוס ואבא של פצאל. כך שהיה לו שלטון עצמאי למדי, אבל כנראה בלי אנטיפטרוס הוא לא כל כך היה מחזיק מעמד, גם בסיטואציה הזאת. אבל בכל אופן, בשנת 40, אחרי שהוא היה ככה, כבר 23 שנים בשלטון, כשהורדוס ואחיו ארכילאוס היו קרובים למלכות, אבא שלהם היה איש מרכזי, והורדוס מונה למושל הגליל, והוא הסתבך, ואחר כך היה מושל דרום סוריה, ופצאל היה מושל יהודה, לפרקים. אז זה להראות שהם בכל אופן היו בתפקידים בכירים במערכת. ואז חל שינוי זמני בכל הקונסטלציה, הופיעו הפרטים. הפרטים היו עם באזור של פרס, כללית. הם היו אויבים מאוד חזקים של הרומאים. איכשהו הרומאים לא התגברו עליהם, והם לא על הרומאים, היה איזשהו מעין מאזן אימה ביניהם. אבל כמו גם בימינו, לא תמיד זה מבטיח שלא יהיה שום דבר. אז באיזשהו שלב הם כבשו את סוריה, וזה היה בשנת 40. ואז האח, אני מקבל תמלוגים אחר כך על הסרטה. אתה תקבל ב-DVD. ואז האחיין של הורקנוס, אחיו אריסטובולוס כבר לא היה בחיים, אבל הבן שלו, שהוא שם די ידוע בארץ, מתתיהו אנטיגונוס, כי תמיד אומרים המלך החשמונאי האחרון, הוא אמר, אני אלך עם הפרטים. אז הוא עשה איתם הסכם, והם כבשו והשתלטו על הארץ. היו הרבה בעיות, זה לא הלך להם קל, והורדוס ופצאל די ניסו למנוע את זה, אבל הם בסופו דבר השתלטו על ירושלים ומינו את אנטיגונוס למלך או למושל וכהן גדול.
ואז נוצרה סיטואציה לגבי המנהיגות, הורקנוס, פצאל והורדוס, שאו שהם היו נשארים, מנסים למצוא שפה משותפת עם השלטון החדש, או להימלט. אז שני הראשונים נשארו, וכל אחד מהם נפגע בצורה אחרת. הורדוס אמר לו, אני בורח. זו הייתה סיטואציה די מורכבת, אבל בכל אופן הוא הצליח לשכנע את המשפחה שלו, שומרי ראשו, ומין נאמנים שאני מניח שזה היה איזה מין צבא שכירים, מעין צבא שכירים, לברוח מירושלים לכיוון פטרה, כי הוא שם קיווה שיהיה לו סיוע. אמא שלו הייתה נבטית, אולי היה שם רכוש. והדרך היחידה הייתה בלילה לברוח. עכשיו אני טוען, יוסף בן מתתיהו בנושא הזה לא מפרט, שבכל זאת זה מבצע. להוציא אלפי אנשים מעיר סגורה בחומות עם שערים בלילה בלי שירגישו שהם כבר עוינים במידה מסוימת על הכוונת. זה צריך מנהיגות, תושייה, חוכמה, ובטח מי שפיקד על זה, ומן הסתם הורדוס, זה גם הרבה מתח אישי, לבצע כזה, יצליח, לא יצליח. הצליח, הם התחילו במסע, ואז כנראה אחרי כמה שעות הייתה תאונת דרכים לעגלה שאמא שלו הייתה בה. כנראה כבר הייתה די מבוגרת, העגלה התהפכה או נטטה על הצד, היא נפלה, נפגעה, והורדוס כל כך נכנס לחרדה או מתח או מה שלא, היה כבר פסיכולוגי, והוא ניסה להתאבד. והכל לפי יוספוס, זה הכל לפי יוספוס. ואז הוא התאושש, אנשים שלא עודדו אותו, הם המשיכו, וכנראה בערך פה בעמק הזה הספיקו בינתיים בירושלים לשים לב שהם נמלטו, ורצו אחריו, רדפו אחריהם, וכנראה שפה נוצר המגע. ואז היה קרב, התפתח קרב שהורדוס ניצח בו, וזה אפשר לו להמשיך במסע. אם הוא היה מפסיד את הקרב, אין ספק היה גם מפסיד את החיים. עכשיו, יש פה 3 אירועים שאירעו ממש בפחות מיום אחד. כל בן אדם הכי נורמלי לא היה עובר אירועים כאלה בלי איזה שריטה או משהו. עכשיו, יוספוס לא אומר את המילה נדר, אבל אני טוען שהיה פה נדר, כי איפשהו הוא קשר את עצמו להרודיון, והוא אמר, אני פה במקום הזה אקבר, ואני פה אנציח את שמי. הוא קרא ערים על שם אוגוסטוס ושליטים אחרים, ובני משפחתו, וחברים שלו, ובניינים, ומגדלים. הרודיון הוא השאיר רק כאן. הסיבה היא בעצם המדבר. היום נורא נחמד, לא נחמד, אני לא יודע, זה כל אחד מסתכל איך שהוא רוצה, אבל יש פה בתים, עצים, פסטורליה, הכל בין 60 שנה. לפני 60 שנה לא היה אף בית, עד לפני 40 שנה לא היה אף עץ. זה הכל חדש. בימי הטורקים לא היה פה כלום, ובימי הורדוס לא היה פה כלום. זה היה מדבר. ירושלים היא איזה 15 קילומטר מפה, אולי בקו האוויר קצת פחות. מה הטירוף הזה להיקבר במדבר, וקבר זה דבר שצריך לראות אותו, צריך לבקר אותו, צריך להתגאות בו, ועוד קבר שעוד צריך להיות גם זיכרון. אז אני אומר שהורדוס בעצם מלכד את עצמו, ואני משער שלקח לו הרבה שנים למצוא איך לצאת מהמלכוד. אז אולי בהתחלה זה עוד לא כך בער לו, כי הוא עוד היה די צעיר. היה בן 33 כשהוא עשה את הנדר הזה, את ההחלטה הזאת. ואז עברו, אבל בכל אופן, עם השנים, כנראה שיום אחד הרעיון כן בא. והרעיון, לדעתי, זה העניין של הארמון. ברגע שהוא הצמיד לאתר הזה, ארמון ענק, קאנטרי קלאב גדול, בסדר גודל, נקרא לזה במונח של היום עולמי, העולם של אז, העולם הרומי, הקלאסי. זה היה הארמון בעצם הכי גדול. אולי בתקופה ההלניסטית היו, שני הורדוס היו, אבל בתקופה הרומית זה הארמון הגדול ביותר שנבנה מאז שהאימפריה קמה.
והרעיון היה שהמקום יפסיק להיות אנונימי, שכל עמי ומי של ירושלים יוזמנו לכאן, מי שעוד לא הוזמן ירצה להיות מוזמן, מי שכבר היה ירצה לבוא עוד פעם. בריכת שחייה של 70 מטר אורך, מוקפת גנים, מוקפת עזרות עמודים, צל, גם בימים הכי חמים אפשר לשרוד פה וליהנות. ומסביב היו אולמות מפוארים, ציורי קיר ובתי מגורים, כך שכנראה שלכל האנשים היה מקום. הארמון הכי גדול הוא הרוס לגמרי, וזה פה הפלטפורמה מתחתנו בקצה. יש כנסייה, הייתה כנסייה ביזנטית, האבנים הגדולות, אבל אתם יכולים להרגיש יפה מאוד עד בערך הזיתים, קצה הזיתים, רואים שוב אבנים גדולות. זה היה בניין של בערך 130 מטר אורך. אז אני משער שזה היה הארמון המרכזי, נגיד החגיגות, הקבלות פנים העיקריות, האורחים החשובים ביותר היו שם. אבל אחרי הצהריים טיילו, נפגשו כולם, אני יודע, בגן, בסביב הבריכה. היה בית מרחץ, אנחנו התחלנו לשחזר אותו, אולי האינתיפאדה האחרונה, גם היינו גומרים. זהו, אז זה בגדול, עכשיו, זה לא הספיק לו, הוא רצה גם שיראו את המקום, ושיהיה גם הנושא הזה של הנצחת השם, תבוא לידי ביטוי גם באיזה מונומנט מרשים. אז הוא בנה את הבניין העגול שלמעלה, אחר כך, קצת יותר מאוחר, הוא הקיף אותו בהר, שכמו שאנחנו רואים, לא רואים את העיר העתיקה, אבל כמו שרואים את המגדלים של הר הזיתים, בראות טובה יותר, אז ככה הוא, ברור מאוד, את הבניין שעמד פה עם מגדלים, כך שזה, שוב, לא רק מקום שאתה יודע עליו, אבל אתה אפילו רואה אותו. אחר כך הוא פתר בעיית מים על ידי אמה שני מכפר ארטס על יד בריכות שלמה. הוא היה צריך לפתור בעיה של צוות, כי זה המדבר, לא היה פה מקומות סמוכים שאפשר לקחת משם עובדים. ביריחו היה לו ארמון חורף גדול, אז שם לא הייתה בעיה, כי יריחו הייתה עיר גדולה למדי. אבל פה זה היה במדבר, אז הוא העביר בירת מחוז שהייתה בבית צור, מה שהיום חלחול, הוא העביר לכאן, פתר את בעיית כוח אדם, בעיית ביטחון, הוא פתר על זה שההר הוא גם מבצר, לא רק ארמון, הוא גם מבצר, הוא גם מונומנט. אז כך הוא לאט לאט במלאכת מחשבת הרכיב את כל האלמנטים. עכשיו, הדבר האחרון הוא הראשון בקונספציה, והראשון בכלל למה לבוא לכאן, אבל האחרון בביצוע במידה רבה היה הקבר, כי בכל זאת הוא התחיל לבנות הרודיון, אז נגיד שהיה בן 40 או משהו. אז הוא היה יותר, עדיין צעיר יחסית, והחשוב היה לו פה ליישם ליישם את הארמון, זה יותר בער, ואז הוא, אבל בכל אופן היה צריך משהו לעשות. שלום, שלום, בוקר טוב. שלום, שלום. וברכה. אני מאוד שמח בשבילך. תודה. יש אזור אינטנסיבי, מלא שרידים, וחלק עוד מוסתר פה במדרון. יכול להיות שאחר כך עם ירון יקפצו לשם. בכל אופן, שם התחיל המסע, חיפוש אחר הקבר, והתחיל באקראי, כי יש שם בניין מסוים שרואים כאילו קיר יותר צהוב, יותר בולט, בפינה של האזור הזה, קרוב יותר לבריכה. וברגע מסוים נולדה מחשבה שזה הקבר, שזה מאוזוליאום. כי בחזית של הבניין הזה, בין השאר, איפה שהזיתים, ופה כבר אי אפשר להגיד איפה שהזיתים, כי הכל זיתים, אבל אחר כך יש איזה שדה, יש שם איזה בדואי שיורד עכשיו. אז בדיוק ממנו מתחיל שדה, ויש פה שדה מפולס ביד אדם, מהבדואי עד הבניין הזה, 350 מטר אורך, זה לא הולך ברגל, ו30 מטר רוחב. שבהתחלה חשבתי היפודרום, אבל אז התברר לי שהיפודרום צריך להיות לפחות 50 מטר, כי אין לה רדיוס להסתובב.
אבל אז באה המחשבה שזה לא היפודרום, אלא זה בשביל ההלוויה, כי יוסף בן מתתיהו לא מתאר את הקבר, אבל הוא מתאר את ההלוויה, ומספר על כל הצבא, בגרמניה, מצרפת, של היום, בולגריה או משהו, צעדו בשורות עם כל הציוד. אז הוא ממש, אין לי ספק, הוא הכין את ההלוויה, לא רק את הקבר. אבל זה לא מיד. בשלב הראשון הוא בנה איזה קבר, מבנה אחד עם מקווה, ואחר כך החליט לעשות משהו יותר גדול, ואז הוא שיטח את המשטח הזה, אז הוא בנה את הבניין הזה שבטעות חשבתי שהוא הקבר עצמו. הוא בנה מקווה גדול, ועוד בניין שהוא שיגע לי את השכל, ובעקבותיו פתחתי את כל האזור הזה, כי התחלתי למצוא אבנים מאוד יפות, הכי יפות שהיו עד אז בהרודיון, ומאבן קשה, דומות בסיטוט להר הבית, וכשחשבתי, הנה יופי, עוד קצת, ואני מוצא את הקבר, אז מצאנו כנסייה ביזנטית, ושנבנתה באבנים שפרקו מבנה אחד ובנו מבנה שני. ואז אמרתי, טוב, בסדר, אז אני אמשיך עוד קצת לחפור, עד שאני אמצא את היסודות של המבנה שפורק, וזה יוביל אותי לקבר. אז החיפוש הזה לקח הרבה שנים, עם אינתיפאדה באמצע ועוד אינתיפאדה באמצע, ובסוף, ובדרך כן מצאנו כמעט בביטחון את הבניין שנתן את האבנים, אבל לא היה שום קבר על ידו. ואז לפני שנה בערך הגעתי למסקנה שזה אבוד. זאת אומרת, זה אבוד. שפה... מיציתי. ובינתיים גם התחילו לעלות מחשבות בכל זאת שאולי הקבר למעלה. ובדיעבד, כשמצאנו פה את הקבר, אז אני לא מצטער על כל העבודה שנעשתה פה, מפני שאני טוען היום אנחנו יכולים לעקוב אחרי 3 שלבים. שלב מצומצם, שלב גרנדיוזי עם המסלול הגדול, ושלב אחרון, שהוא כבר יותר מבוגר, החליט בכל זאת אני רוצה להיקבר על ההר. ובשלב הזה הוא כנראה בנה את המדרגות המפוארות, כי יש פה שרידים של מדרגות שעלו לא עד ראש ההר, אבל בערך עד לכאן. והמדרגות האלה, לדעתי... הן מגיעות מתחת לחתך למעלה. איך הן ממשיכות יש בעיות. אוקיי. אבל מה שכמעט בטוח לגמרי שהם נבנו פחות או יותר יחד עם הקבר ובשביל ההלוויה. זהו, כי אחרת באמת הן לא כל כך מובנות, הן מאוד לא נוחות, הן מאוד תלולות ורחבות, מה צריך 6.5 מטר בשביל דרך נורמלית, 2-3 מטר. מספיק, אפילו שיירה אחת עולה, שיירה אחת יורדת עדיין, 3 מטר מספיק, זה לא לסמי טריילר. אז זהו. אז לכן הדגשתי את הסיפור, נראה לי חשוב, כדי להגיד כי תמיד במשך השנים אנשים היו מתחילים לשאול, אולי בכל זאת רודוס נקבר במקום אחר, ואיך אתה יודע שדווקא בהרודיון. ואני טוען שהסיפור והאתר, שרואים אותו, אם זה היה אתר הרוס לגמרי והיה רק סיפור של יוספוס, בסדר. אפשר לפרש ואפשר להאמין יותר, להאמין פחות, אבל שיש את השרידים האלה, בריכת מים כזאת, גנים ואולמות ובניינים ענקים, והכל בתכנון ארכיטקטוני מסודר ויפה, אז במדבר, אז מחייב את הקבר. לכן ברגע שכן מצאנו מבנה שהוא מתאים להיות מאוזולאום, מצאנו שברי גלוסקמה, אז הסימן שלה נפל, אז זה חייב להיות הקבר של הורדוס, לא צריך להתלבט יותר מדי. אם אותו בניין היה מתגלה נגיד באבו-תור לרגע, אז אפשר היה לשאול כל מיני שאלות, אחד יגיד הורדוס, אחד יגיד, אני יודע, משהו אחר, אפשר היה כל מיני דברים להתווכח, אבל, או לשאול שאלות, אבל בהרודיון זה המקום שזה נבנה בשביל זה.
זהו. אז זה המשמעות, וזה גם המשמעות של גילוי הקבר, שזה בעצם סוגר את הנושא של הרודיון. וגם עניין השם, השם בא לחזק את האתר, לא רק להנציח אותו, אלא לחזק את המשמעות של האתרים. הגלוסקמאי של הורדוס, או זה לא ברור? אני מקווה או שמצאתם רק אחת או יותר? מצאנו רק אחת. אני מקווה שבסוף יהיו מספיק נתונים, אבל עצם זה שהיא אחת, זה כבר מדבר. והיו גנבי קברים פה וזה? לא בהכרח, לדעתי אישית לא צריך יותר. יש ברחוב הנביאים בירושלים, יש בניין עגול, לא רואים, היה, וגם היום היה, כי הוא מכוסה, אפשר לראות אותו בשטח. אבל אני יזמתי חפירה מחודשת בו אחרי 100 שנה, מאז שגילו אותו, ששם יש הרבה סבירות להגיד שהיה קבר למשפחה של הורדוס. לא בקינג דיוויד. קינג דיוויד זה טעות, זה כבר הרבה שנים יודעים שזה טעות. חשבו ככה. שם זה שם, מה שנקרא. שרד, אבל ואת השני לא רואים, אז אי אפשר לשים את השלט המנוגד, טעות, זה לא שם, זה פה. טוב, אז בואו... זה לא שייך להתגלגל לכאן מראש ההר, אבל לא שייך לסיפור. הפינה של המצבה, רואים יפה פה מולנו. זה הפלטפורמה, מסד, או לשון מקצועית קוראים זה פודיום. הפודיום שעליו עמד המבנה, שהכל ביחד זה מאוזוליאום. גבוה בגלל המדרון הוא פה למטה. עכשיו נעזוב רגע את הקבר וכמה מילים לחיפוש אחר הקבר. יש כאן קיר משופע שיש לו קטע שחור כאילו שרוף, אבל זה קטע שפשוט היה הרבה שנים גלוי לעין כשהקטע האחר היה מכוסה, אז הוא לא קיבל את הצבע הזה. כשהחלטנו לעלות להר, לחפש את הקבר, והייתה מחשבה שהוא איפשהו במזרח, כי המגדל המזרחי על ההר עצמו הוא מגדל שונה מהכל. אז אמרתי לעצמי, אולי הקיר הזה שהכרתי אותו מוביל אל הקבר. והתחלנו למשוך איתו והלכנו הלאה, ואשליה אחת ואשליה השנייה ואשליה השלישית ולא מצאנו. ואז עזבנו שם וחזרנו לאזור הזה והתעסקנו דווקא עם המדרגות, כי חשבתי שאולי המדרגות באיזושהי נקודה אולי פתח או משהו שיוביל לקבר. ואז חצי במקרה באזור פה, מאחורי ירון, התחלנו למצוא שברים של סרקופג של ארון המתים המפואר. עכשיו מדהים הוא שהחור הזה שיש בו עכשיו שער ברזל, היינו בו כבר בשנת 1974. חקרנו את המנהרות שבתוך ההר, והגענו לכאן, היה איזה פיר כזה, כמו שיוצאים ממקלט בצד, בתת קרקעי יש פיר. והגענו לפני הקרקע, אתם רואים שפה אבנים למעלה גם קצת שחורות. וזה היה לנו הישג גדול, כי זה עזר לנו להסביר את הפונקציה של המנהרות של בר כוכבא. אבל זה שאנחנו ממש בתוך המפולות של הקבר, ב3-4 מטר מהקבר, אפילו בשלב הזה, 74, עוד הנושא של חיפוש הקבר לא היה בתודעה שלי. זה שהורדוס קבור בהרודיון, בסדר, אבל זה שעל סדר היום לחפש את הקבר, הסדר היום הזה עוד לא היה.
אז זהו. וגילינו גם עוד דבר שהיום התחיל לקבל יותר משמעות. גילינו אז בור מים פה, שנמצא מתחתנו. יש שני בורות גדולים שאתם תראו בהמשך, שתלו להר, תלו להר דרך המנהרות, אבל יש עוד בור שלא פתוח לקהל, הוא נמצא ממש מתחתנו. בתוך הבור הזה היו שני קירות עבים. ואני אמרתי לעצמי, הקירות האלה, יכול להיות שזה שלמעלה עמד בניין, שתמכו בבור שלא יקרוס. אבל אז עוד לא חיפשתי את הקבר, ואז במשך השנים פחות או יותר חצי נשכח ממני, בכל אופן. אבל כשהתחלנו להתקרב לאזור הזה, אז כבר עלתה האפשרות הזאת, וכשהתחלנו פה למצוא שברי סרקופג, אז בכלל כבר האפשרות הזאת התקרבה, והיום אנחנו פעם ראשונה מצאנו... זה סרקופג בגודל של הגדולים שיש לנו במוזיאון? כן, הוא 2.30 מטר אורך, הוא מכובד, אני מניח, לא עשיתי עוד סטטיסטיקה. מה הגדלים המקובלים, מה נחשב לגדול מאוד, בינוני קטן, אבל יגיע הזמן לעשות את זה. זהו, אז הוא כבר לא פה. לא, מצאנו, הסרקופג הזה רוסק למאות שברים. וההנחה שלנו שזה רוסק מתוך איזשהו זעם, כי אחרת אין סיבה. הבניין מפורק. אז יכול להיות שגם הבניין מפורק כדי להכחיד כל זכר, אבל בבניין אין כאילו התעללות בסרקופג, ולכן הגופה, מה שעשו איתה אני לא יודע. אבל יכול להיות שהם גם השתמשו. מי שאנחנו חושבים שעשה את זה, זה אותם מורדים במרד הראשון ברומאים, החבר'ה שהגיעו גם למצדה ולמחבר. כי הרודיון, מחבר ומצדה, אז היו אתרים האחרונים שעמדו בהתנגדות לרומאים, גם אחרי חורבן הבית. אז הם, כמו במצדה, מי שמכיר, הקנאים באו והתארגנו, פרקו בתים, אלתרו מבנים שלהם. אז יכול להיות שהם היו צריכים חומרי בניין, כי ההר למעלה היה בניין שלם, לא היה מה להרוס אותו בשביל לבנות משהו אחר. אבל הם היו צריכים אולי עוד קצת, אז יכול להיות שהם שברו פה אבנים והעלו אותם למעלה, אז אנחנו עוד צריכים לחקור. המדרגות ששתיים בערך בגובה הזה, וזה פחות או מתאים לגבהים של המצבה, ואז עכשיו אחרי הקבורה המשיכו עם המדרגות לא עד למעלה, כי למעלה אתה מכיר את הנקודה, ירון, שיש פרוזדור עם פשטות? כן. הם היו צריכים מדרגות בתוך פרוזדור. חיזקו אותו בקשתות שהלחץ של האדמה לא יקפל אותו. אבל איפה המעבר ממדרגות כאלה לכאלה אנחנו לא צריכים לחפש. אפילו שתיים. מאוד מרשים אותי במבנה של הפודיום, הרמת הגימור של הרבנים. נכון. זה משהו שהוא... זה אחד הסימנים בשבילנו שזה באמת הקבר, כי גודל האבנים גם הסוג. כל שאר האבנים בהרודיון הם ממש באזור של הרודיון, וזה אבן שאנחנו צריכים לבדוק עם גיאולוג, אבל היא כנראה מאזור ירושלים, זה אבן לבנה, גיר לבנה. או בית לחם, בית לחם יש גם. יכול להיות, אבל בכל אופן לא ממש מהמקום. ובית, הגימור והעדינות של הביצוע וגם גודל האבנים, אז כל אלה בשבילנו חלק מההוכחה שזה יוצא דופן בהרודיון, ומאחר ויש פה סרקופג ועוד אלמנטים שקושרים את זה לקבורה, אז בכלל... Good circumstantial, מה שנקרא. כן, טוב, יותר מזה לא יהיה עדות. תלוי אם אולי נמצא עוד כתובת, לא גמרנו לחקור, אז לא צריך להתייעץ. בצד רואים טיח שממשיך כאילו עם הסלע, והקיר נצמד אליו. והיום אנחנו יודעים עוד ממש באופן מוחלט
אני קורא לזה שרוול, הפרוזדור הזה שהוא מקורי, הוא מימי הורדוס, לא שוחזרה בו אבן אחת. הוא נעשה כדי לאפשר את שפיכת ההר המלאכותי. ההר המלאכותי נעשה בשלב די מאוחר, קצת לפני הקמת הקבר, יחד עם הקמת הקבר. הקבר לא בהכרח נבנה ביום שהורדוס מת, יכול להיות שזה היה 5-8 שנים לפני. ואז בנו את השרוול הזה כדי שהשפכים לא יסתמו את הכניסה. מה שיפה פה זה קשור לייצור, יש פה עצים מקוריים, בצד שני היה כמו איזה גוש בטון שתפס אותם ועזר להחזיק את השרוול. ככה אנחנו חושבים. של האנשים שבאו להוציא את המים, כדי להעלות אותם למעלה. זה אלמנט אחד. אלמנט שני, בימי המרד הראשון, כשהמורדים התבצעו על ההר, אז לקראת המצור, יצרו מנהרה משופעת שהגיעה אל שני הבורות שהם היו הגדולים, כדי שאפשר למשוך מים למעלה בלי לצאת החוצה, כי יש להניח שהם חסמו את הכניסה, טשטשו את הכניסה לבורות, הרומאים לא ידעו. ואז 60 שנה יותר מאוחר, במרד השני ברומאים שבר כוכבא, החליטו, ההר כבר אפילו היה חצי הרוס, החליטו על אסטרטגיה של שליטה על המדרונות. איך? הם עשו מערכת, ומפעם לפעם משכו מתוך המערכת יציאה החוצה, וכנראה ייסרו אותה. אחת מהיציאות האלה זה הפתח על יד הקבר. עכשיו נניח שיחידה רומית עולה מלמטה, תצפית מלמעלה רואה אותם, ולמעלה יש איזו יחידה של המורדים, אומרים להם פתח מספר 7. הם רצים במנהרות, כי אתם תשימו לב שהמנהרות כולן בגובה אדם, עם מדרגות, הן כולן בנויות לתנועה מהירה. אז הם רצו לפתח מספר 7, יצאו, והיה להם גם יתרון הפתעה וגם יתרון הגובה. וכך שגם יחידה קטנה יכלה ודאי לעצור יחידה גדולה יותר. אז כך אנחנו מבינים את כל מערכת המנהרות, זה הנחה. הנחה סבירה, ובינתיים אף אחד לא הציע משהו יותר טוב. עכשיו, הבור הזה, עכשיו, שבר כוכבא, קרוב לוודאי שלא רצו זה שהרומאים ידעו שעובדים בתוך ההר. את הרמות של החפרפרת הם רצו למנוע. ואז כנראה שהיו להם מספיק בורות על ההר, אולי יש עוד בורות שאנחנו עוד לא גילינו, אז הם פשוט סתמו את הבורות האלה בכל האדמה שיצאה מחפירת המנהרות. זאת אומרת שאנחנו עומדים 6-8 מטר מעל הקרקעית. בדיוק, אתה תכף רואים את זה בדיוק. כשב-1985 בערך, כשהוחלט על הכנת המנהרות לביקור קהל, אז הרעיון הכללי היה להנציח אותם איך הם היו בימי בר כוכבא. וברוב הקטעים זה באמת ככה. אבל פה למשל האדמה הייתה באחד ראש השלט. היה צריך ללכת פה בכיפוף. אז פה סטייה אחת מן הפרינציפ כדי שאפשר ללכת בנוחיות. ועל התוכנית הזאת, המקושקשת, אתם רואים באדום את הבורות. למטה 3 ולמעלה פה בצורת כל מיני, אפשר למצוא זה פירושים. זה בור מים שהוא גבוה יותר מהבור הזה, זה כמה עשרות מטרים. הוא כבר מתחת להר, והיו ממלאים אותו דרך המדרגות, ושואבים מים אחר כך דרך חור שתעלו, אז אתם תראו אותו.
אחר כך המנהרה מימי המרד הראשון בערך ירדה פה, ובכחול זה כל מערכת המנהרות בימי בר כוכבא. זאת מערכת שלא פתוחה לקהל, וכאן הפתח שעל יד הקבר, וזה הבור שמתחת לקבר. אבל כל המערכת הזאת זה בשנות ה-70. עכשיו יש לנו כוונה לנסות להמשיך לחקור את מערכת המנהרות. אולי נמצא עוד כמה דברים מעניינים. זהו, אז אני רוצה להגיד לכם לבור הבא. לרוב מה שיהיה לך חדש על ההר, מעל בית הכנסת הייתה בעיה של התמוטטות קיר. אז זה גרר אחריו חפירה שנעשתה בתחילת הקיץ, וככה היא לא גילתה שום דבר חדש, אבל היא חשפה יותר את הקיר החיצוני עם חלונות, וגם רואים שם שרידים של רעידת אדמה שפעלה בבניין הזה. הקשר פה בין שני הבורות, שוב, זה תעלה מימי בר כוכבא. זה בור המים הכי גדול שמוכר עד היום. החצי הזה שלו, לפני שאתם מסתכלים למטה, החצי הזה שלו הוא משקף בדיוק את התמונה שהוא התגלה בו. כך זה היה בסוף ימי בר כוכבא, אפילו הטרסה, ושם מעבר לשער ברזל יש מדרגות שעולות בסוף מגיעות עד לקבר. כאן החלטנו לחרוג מהיתרון של בר כוכבא בלבד. החפירה הייתה במגמה גם ארכיאולוגית, אבל בעיקר תיירותית. אז פה רואים את הבור במלוא הדרו, עם מדרגות שירדו מלמעלה כדי לשאוף את המים ברגע שהמים היו כבר בתחתית. רואים פה יפה את מערכת קווים שמים עמדו תקופה ארוכה בלי שימוש, אז נשאר קו, יש את זה במצדה ועוד מקומות, ויש פה גם פרצה של מרד השני, שדרכה הגענו אל בור המים שתחת הקבר. זהו, אז ציידתי אתכם בכמה מידע על המנהרות.